חיות, שלום וברכה וברוכה הבאה לסרטון של הדפת סטייל, שתי טיפים בשתי דקות. הפעם הטיפ בסקר, יש את הסדרת סרטונים היפה הזאת, שהיא בעצם ספטונים 12, קניתי איזה 4 יחידות, זה צבע גוף, הוא צבע בסיס, ועכשיו נראה לכם מה אנחנו עושות. שמות אותו על סרטיים, בתור בסיס, אוקיי? מחכות שהוא יתייבש. יש לי הספטון, אני שמה תאמת את האודם הזה, 014 של ביוטיקר, אודם פשוט, אבל אפשר כל אודם עם לחות מעל. מה שקורה עכשיו, האודם הלחות והאודם היבש מתאחדים, והספטון הזה לא זז. אני קמה בשבת בבוקר בטוחים ששמתי עכשיו. לא זז, מי שאני מנשקת איתו הוא מסכן, כי להוציא איזה זה בעיה מאוד מאוד גדולה. אז זה טיפ לאודם הממת הזאת שאני שמה אותה על הבריטון שלנו, זה הבריטון עם הסרט מונה החלקה. אפשר לשים אותו נמוך גבוה, הקוקו שלי פה, שמתי אותו גבוה. יש לנו כאן את דגם הבריטון שלנו. וקשירה אחת. זה הכל, זה מה שכיף לנו פה עם הבל. ואת כל זה אני בעצם מלפפת. אחד לצד ימין, מעליו את צד שמאל. כך. את זה אני מכניסה פנימה. כל זה הכיסוי. דגם בל הוא מאוד נוח, מאוד יפה, וזה דגם בל כתיפה איטלקית. יש אותו בשלוש צבעים, כחול אוקיינוס, מנטה. אנחנו כאן הטיפ השני שלנו. בנות, כל מי שאוהבת מאוד לשים כיסוי ראש, היא תמיד משקיעה בזה. כל מי שמשקיעה בכיסוי ראש. עכשיו, אל תגידו לי, יש לי מלא כיסויים, אני יכולה למכור. זה לא חוכמה. יש כיסויים שעולים 6 שקל, 10 שקל, 15 שקל, 20 שקל, והם באמת נראים כמו נחמדים, אבל לעשות חשק הם לא עושים. אז בנות, תשקיעו בכיסוי יפה, בבד טוב, במראה איכותי, אופנתי, מתאים. את לובשת שמלה בורדו, שימי כיסוי מתאים, תקני משהו מיוחד, תשקיעי בזה כמו שאת משקיעה בילדים שלך, בבעל ובבית. ואז תאהבי את זה מאוד מאוד מאוד, אני מבטיחה לך, לא יהיה לך שום קושי. כל אישה שיש לה בעיה בכיסוי, 99% היא לא משקיעה, או שהיא משקיעה בחיסכון או... בקיצור, קחו את זה ברצינות הנושא הזה ותראו עד כמה שאין לכם שום קושי. אז בנות, שיהיה לכם שבת שלום, תהנו, שלחו לנו תמונות שלכם שנוכל להשוויץ ושיהיה לכם יום מקסים. ביי ביי.